חג שמח. אני שמח לקיים את ההגרלה למזוזה ביום סגולה שהוא ט"ו באב, שחז"ל מספרים לנו שלא היו ימים טובים לישראל כמו ט"ו באב וכו'. בנוסף, זכינו שההגרלה מתקיימת בשבוע שבה כתוב הפסוק בפרשה, פרשת עקב, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, ומיד מוסיפה התורה ואומרת את השכר של המצווה, למען ירבו ימיכם וימי בניכם. חז"ל מספרים לנו שהמצווה המיוחדת של מצוות מזוזה היא בעצם שומרת על כל אחד ואחד מאיתנו, גם בתוך הבית וגם מחוץ לבית, ורואים את זה ברמז שאנחנו רושמים מחוץ למזוזה את השם, אחד משמות השם הקדושים, שזה שין, ד', י', שהראשי תיבות שלהם הם שומר דלתות ישראל. הדף שאני הקמתי של סתם 770 לפני כשנה, מטרתו היא להעלות את המודעות במצוות המזוזה ועם כל הדיוקים שבה, עם המקומות המיוחדים שצריכים לשים את המזוזה ואת הפרטים המדויקים שבבדיקה של המזוזה עצמה, וכמובן גם של התפילין. והמקור לעניין הזה היה מהמבצע של הרבי מלובביץ' מלך המשיח, שהרבי התחיל את המבצע הזה בשנת 1974, והרבי ביקש להעלות את המודעות ולדאוג שבכל בית יהודי, בכל חדר וחדר וכל מקום שחייבת להיות מזוזה על פי ההלכה, ידאגו שתהיה מזוזה כשרה, אם על ידי בדיקת המזוזה או על ידי קביעה של מזוזה חדשה על אותו פתח. אני באופן אישי התחלתי להתעסק עם בדיקת המזוזות לפני 10 שנים, והיום ברוך השם הדף של הפייסבוק עכשיו אנחנו נעבור להגרלה של המזוזה. אוקיי, אני אקח אחד מהדפים והוא יהיה הזוכה בהגרלה. עכשיו נקרא את הפתק של מי זכה בהגרלה. הזוכה בהגרלה הוא שלמה גרוס. אם אפשר לראות. איחולי לשלמה גרוס, השם ייתן לו את כל הברכות ואת כל ההצלחות שהוא צריך להם בעזרת השם לאורך ימים ושנים טובות. להתראות וחג שמח.